שלום לכולם, ברוכים הבאים לבלוג שלנו. אנחנו נמצאים ברחובות תל אביב בלילה. סטורי טיים לגבי מה שקרה לנו בבר. עכשיו חשבנו מלא מקומות וזה, ולא מצאנו. ואז עכשיו עד שמצאנו מקום שיש לו מקום, אני הבאתי את תעודת זהות, אבל אני מתחת לגיל 18. וואו וואו. אופק מעל גיל 18 ולא הביאה את אז. תקלה. אופק, מה יש לך להגיד על זה שלא הבאת אז? תגידי למצלמה. שאני שכוסים שהיא לא הביאה את אז. אני הבאתי את אז. אני הבאתי גם, אני גם בת 18. אז אני יש לי חוגר, ושכחתי להביא חוגר. לא. הגענו למקום, ואז הוא היה כזה, אוקיי, יש לי כאן 3 תעודות זהות, אופק הראתה לו בטלפון. ואז הוא היה כזה, אוקיי, אז איפה התעודת זהות הרביעית? ואז הייתי כזה, אני הנהגת התורנת, אני הנהג תורן. ומה, תסתבר שם הנהיגה. ואז הוא היה כזה, אוקיי, אז תראי לי בטלפון וזה. הייתי כזה, לא, אבל אני לא שותה. ואז הוא אומר לי, אוקיי, אבל אם את נהגת תורנת אז יש לך רישיון, לא איך תיסעי בלי רישיון. והייתי כזה, כן, חלטתי את הרכב רחוק. ואז הוא אומר לי, אין לך 18, נכון? והייתי כזה, נכון. ואז הוא היה כזה, זה לא יכול להיכנס. כמו מטומטמת, היא פשוט, כאילו, הייתי כזה, כאילו מה? מה זה אומר? כי אני לא... זה לא שואל כזה. הוא אמר לה, אתה בת 18, אמר לו, כן. היה לי קשה לשקר, לא יודעת. כי הוא כבר שאל אותי כל כך הרבה שאלות. איך פחדה? כן. הייתי כזה... חשבו שהיא בחקירה, היא לא הייתה בחקירה. היא לא יודעת, היא לא שקר. לא, היא לא יודעת. חברים, פה אני אגור, ועד שאני מתכוון, בעלי כל הזמן יראו את זה בלפס. אבל אני מעלה את זה ליוטיוב, אמא שלך תראה את זה. כשאני אעשה אהבה. אוקיי, אז קיצ, החלטנו בסוף לנסוע לפשפשים, שזה היה אמור להיות התכנון מההתחלה. מה בדיוק אתם יודעים? השמועות על העבר שלה זה שמן מנועי. אנחנו הולכות לפשפשים. מה יש? למה את מצלמת אותי? זה ליוטיוב. מה יוטיוב? סקר ליוטיוב, סבבה. האם הולך כמו גיי? תלך. 3-4 זה. מתחיל. תקשיבו, אמרתי לה, למה יש לה יוטיוב בזה? היא אומרת לי, כי שהייתי קטנה, אבל אמרתי לה, אבל כבר לא קטנה יותר. אבל הטלפון שלה נקנה לפני. האמת היא. אני מבוגרת ברוב. היי, מי בונית? את שמעת? אופק לא מפסיקה להגיד מוח מים. זה קרינג' אז הל. וזה מושפע. מה מושפע? באמא שלי לא שמעתי טרס אומר את זה פעם אחת. מה באמא שלי? יו! אז היא המציאה. סבבה, המצאת. אוקיי, סבבה. אופק, את המצאת כאילו את הביטוי? כל הראש הענק שלכם בזה, אני מסתיר אותי. מה זה המצאתי? אני פשוט, זה עלה לי למוח, ראש מים. ראיתי את נחל וזה ישר עלה לי למוח. עלינו עכשיו לקו המשפחתי. כולם ירדו. אני פשוט לא מפסיקה לצעוק. איש הברית הרגל, בנות. זה טמטמבלי. איך אני אוהבת את המילה הזאת? שימו לב. אימא, אני שונאת עליו וזה תזכיר משהו לפני משהו. אני חיילת. בורינג. תראו את התיק מיינקראפט. תגיד את תמונה יפה? בום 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 בום. תראה באווירה הגדול שלה. בום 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 בום. אין לה את הטאץ', היא לא עושה כזה. איזה? כי אני אגיד לך מה, לוקח לי כמה שניות, לא נראה לפעמים את זה שאני כאילו ככה. ונתחיל אני ככה. הגענו לשוק הפשפשים. שוק פשפשים. מה? היא מקטע. אמא, זה מדליק אותי. אני מסיבה. בואו נצטרף. החיים שלנו טוטי. החיים שלנו טוטי. החיים שלנו טוטי. החיים שלנו טוטי. לא הכל קורה בראשי, אבל אין לנו זכות בכלל להתלונן. הכל מוכן וברוך השם. על כל היופי, על הזכות לראות את מסי, על התיקון, על המהות. תודה לנו, תודה כל השם. החיים שלנו. נכון. החיים שלנו. גש לה, תורי אח שלי.
עזבנו את המסיבה הגדולה, בניתה. ולא בא לי עליך, בא לי בימים, בא לי בימים. הלכנו למסיבה אחרת. על חיים הבן דוד, לך תדע. חוזרים הביתה כי... כל סימן אמרנו נחל, בנות, תעצרו את זה. נחל, גידו אנשים באמת לא אנשים. ואז בסדר הייתה כזה הק, נה. ואז אנחנו היינו כזה, אוקיי. ואל תיקחו אישית מהאנשים שלא מכירים אישית. עכשיו אנחנו בבית שם, סגרי את הכפתור. שימי לי כרית עלייך. עכשיו אני יודעת כאילו, יש מלך חסת הביטחון. פה בסשן, כי אורי ב10 מגיעה לפה.